משונה ומוזרה. כן, זה לא משנה, אבל חבר הכנסת בליאק, מה שחשוב זה התוכן. זה נכון, הייתה פגישה, לא הייתה פגישה בבית הלבן, הייתה פגישה בשולי עצרת האום. כנראה הייתה פגישה מוצלחת, אני גם מקווה שהאמריקאים הבהירו לראש הממשלה שיש לנו ערכים משותפים ואסור, פשוט אסור, בתכלית איסור לוותר עליהם. ככל שזה מקדם את הביקור, מקדם את האינטרסים המדיניים הביטחוניים של מדינת ישראל, אנחנו כמובן נתמוך. אבל שוב, אני חושב שכל הסופרלטיבים זה מוקדם מדי, צריך לראות לאן זה יתפתח. ובכל מקרה, כל עוד ראש הממשלה מנסה להשמיד את הדמוקרטיה הישראלית, מנסה להשמיד את הערכים הליברליים של מדינת ישראל, אני לא רואה שום צורך לברך אותו.